בגדול, לא מבחן מסובך מדי. אוקיי. מתחיל בהליכה, כל דקה הקצב עולה, אחרי כמה דקות גם השיפוע עולה. כמה זמן בערך? הכל, מקסימום 15 דקות. כל הסביבה הקרובה מאוד תמכה בהחלטה שלי. כולם יודעים שאני תמיד שואף הכי גבוה שאפשר. כמו שאמרתי בעבר, מכבי זה המועדון הכי גדול בארץ, ובאמת מבחינתי זה הגשמת חלום ומטרה שהשגתי לעצמי. ומפה אנחנו צריכים להתחיל את ההכנות ולהתגבש כקבוצה על מנת להשיג את המטרות שלנו. אני חושב שיש סגל טוב. הבנתי שלפני האיכות של השחקנים מדובר באנשים טובים, מה שייתן לנו חדר הלבשה טוב וגיבוש טוב לקבוצה, על מנת שנוכל להשיג כמה שיותר ניצחונות לעונה בליגה ובאירופה.